שלום חברים, היום אנחנו רוצים לדבר על ניקודים. אני יודע שצצו כל מיני אנשים שאומרים שסגול וצרה נשמעים אותו דבר, ופתח וקמת אותו דבר, וחולם מלא וחולם חסר נשמעים אותו דבר, או חיריק מלא וחיריק חסר נשמעים אותו דבר, וקובוץ ושורוק נשמעים אותו דבר. ואני רוצה להגיד לכם חברים, שמסתבר שזה לא נכון. יש לכל תנועה את הצליל שלה, ולא הגיוני שיתנו לנו כמה תנועות שהן סתם מיותרות, הן פשוט מאוד אותו צליל. את המחקר שלי אני עשיתי על סמך עדות שראיתי תימנים, שמעתי יהודי תימן, יהודי פרס ומיהודי צרפת, שמעתי כל מיני הגיות וזה עזר לי לחבר בין הדברים ולהבין את הקשר. אז יש 10 נקודים ומתוכם 5 תנועות יסודיות, ואז יש את מה שביניהם. אז בואו נראה, יש לנו חולם ופתח וצרה, חיריק ושורוק. זה או, א, א, אי ואו. בואו נגיד אותם ונגיד עכשיו איך הוגים אותם. אז יש לנו או, זה חולם, או יש לנו חולם מלא, שהוא בין חולם לשורוק. אתם יודעים, שורוק, יש וו שם. עכשיו, אני אמרתי וו, ובפועל אני חושב שאומרים וואו. וואו. למה אומרים הוא? בשורוק אומרים הוא. למשל, הוא קשרתם להיות על ידיך. אז אתה פשוט אומר וואו, עומדת בשווה, וככה זה נשמע שורוק, הוא. בגלל זה נראה לי שאומרים וואו ולא וו, וואו. אז בחולם מלא אתה רואה שיש חולם או, אבל יש גם וואו. אז זה אמור להיות צליל בין חולם או לבין שורוק, וו. ואז אתה תשמע את הצרפתים שהם אומרים או, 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 או. זה בין או לאו, או, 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 או. צליל שהוא בין חולם לבין שורוק, זה חולם מלא. ואז יש לנו את החולם הרגיל, או, ואז יש לנו פתח, א, וקמת הוא צליל שבין חולם לבין פתח, זה למדתי את זה מהתימנים. הם אומרים כל מקום שיש להם קמת, הם אומרים אותו או, אז זה צליל שהוא בין או לא, זה או, בין או לא, או, א, או, א, או, זה הצליל של הקמץ. ואז יש לנו אי, זה חיריק, ויש לנו יי, יי, זה חיריק מלא, אי, אי. אתה מדביק את הלשון יותר חזק ולמעלה שישמע יוד, אי. היוד עצמו, אי, ככה הוא נשמע, אי. אז ברגע שיש לנו חיריק מלא, משמיעים את היוד שבפנים, אי. זה חיריק מלא. ואז יש לנו את הקובוץ, הוא, ויש לנו את השורוק, שהוא כמו קובוץ, פשוט מאוד יותר עדוק. הוא, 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 זה השורוק, והוא זה הקובוץ. זה סגול, בין אה לאה יש סגול, אה, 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 יש עכשיו תנועות שהם שילוב שלא לא סיפרו לנו עליהם. למשל, בין חיריק לצרה, גם כן יש שילוב. בין חיריק לפתח, גם כן יש שילובים. יש כל מיני שילובים שלא סיפרו לנו עליהם. וזה נובע כתוצאה, השילובים האלו נובעים כתוצאה מכך שהניקוד הוא גם מבפנים וגם מבחוץ. אני יכול להגיד אי, ואני יכול להגיד אי, לפתוח את החלק הקדמי. אז אפשר לעשות כל מיני שילובים שלא לימדו אותנו עליהם, וכנראה שיש סיבה למה לא לימדו אותנו עליהם. וואו, זה אחד מהשיעורים הכי מרתקים שעשיתי עד עכשיו.